גוש כבד אבז, 199 ש"ח בלבד. אתה מגיע אלינו, אחי, או מזמין בטלפון, אחד מהשתיים. מלקט לך כמה דברים. עכשיו חג, על האש עם ערב חג, עניינים. זה עושה קנייה מעל 300 שקלים, ואתה יכול לקחת גוש כבד אבז ב-199, זה הכל. אתה יכול לבוא ולבחור מה שבא לך ב-300 שקל, זה לבחירתך. אם אתה סומך עליי, ואתה חייב לסמוך עליי, תן לי להרכיב לך מארז שלה ביוקר. 2 סינטה, זה סינטה של הדווזה. יש לנו פה את האנטריקוט הזול שלהם גם. לא ואגיו, כן? יש לך את הקבב שלי, זה הקבב של יארי. אני עושה אותו עבודת יד, הכל נקצץ ביד. תבלינים שלנו. המתכון של סבתא שלי, הייתה מכינה אותו בכלא לכל החברים שלה שמה. יש לך פה צלעות טלה מקוצרות. זה ביס שהוא אימא'לה ואבא'לה. קח את כל זה ב-350, ואחרי זה יש לך אופציה לקחת כבד אבז ב-199 בלבד. על האש ל4 אנשים, אבל לא סתם על האש. יש לך פה על האש, שאתם לא תשכחו אותו בחיים. אתם רוצים להתפנק. אדם, בואו נאחל להם חג שמח. בוא, חג שמח. חג שמח.